שלום לכם וחנוכה שמח. ברוך השם, אנחנו זוכים להיכנס לימים קדושים ומיוחדים, 8 ימים של חג. זה אפילו יותר גבוה מאשר סוכות, שאנחנו, החג הוא רק 7 ימים, ואחרי זה עוד חג, שהוא היום השמיני, ויותר גבוה מפסח, שבפסח אומרים רק 7 ימים חצי הלל, וכאן אנחנו אומרים 8 ימים, הלל שלם, בברכה. מצד אחד זה כאילו ימים מאוד גבוהים, המספר 8, מספר מאוד גבוה. מצד שני זה יום חול. אנחנו מותרים בו במלאכה. וכל המצווה שאנחנו עושים אותה ביום זה רגע אחד, להדליק נר, וזהו. אחרי זה הנר דולק בחוץ, אנחנו יכולים להיכנס הביתה ולא חייבים לאכול סופגניות, זה כבר לא חלק מהחובה, מדאורייתא או מדרבנן. אז מה נשאר בעצם היום הזה ומה כל כך מיוחד בו? הפרטתם להתבונן גם על האופי של היום הזה. מדובר על רצף של כמה מלחמות שהיו בין המכבים לבין היוונים. שלא ערכו יותר מכמה שנים בודדות, אולי 3-4 שנים, שרצף כלל המלחמות, שבהם היו באמת מלחמות נזירות וניסים מאוד מאוד מרשימים, מלחמות שבהם מעטים ניצחו רבים וכולי, אבל בוא נגיד שמאז, איזה זכר יש לדבר הזה? אפילו בבחינה של הבית השני, לא הרבה אחרי שהחשמונאים ניצחו את היוונים והקימו ותיארו את המקדש, אז כבר היוונים חזרו לשלוט על לשלוט עלינו וכבר תימו את השמנים מחדש ומינו כהנים גדולים מטעם והמצב הלך והחריף עד שבסוף הבית השני נחרב, אנחנו מחכים לבית השלישי. אז התקופה הזאת על שבה חזרה עצמאות לישראל, רמב"ם אומר יותר מ-200 שנה, אבל זה לא ממש עצמאות כמו שצריך, באמת יותר מ-200 שנה, רחוק משם. על זה, על המלחמות הללו, שם אנחנו אוחזים 8 ימים. כאילו כמה דברים טובים קרו לנו וכמה דברים קשים מאוד קרו לנו מאז. אנחנו בכל אופן נאחזים שם. צריך להבין את הרעיון של היום הזה. באמת, כשאנחנו מתבוננים על המצווה של מצוות הדלקת נר חנוכה, אנחנו רואים שהיא עם זווית מאוד מאוד מעמיקה. הגמרא מתלבטת בשאלה אם הנחה עושה מצווה או הדלקה עושה מצווה. זאת אומרת, האם עיקר המצווה היא באמת להניח את הנר בחוץ שכולם יראו, שזה באמת העניין, שיראו שהשמן שהיה ליום אחד הספיק ל8 ימים, או שההדלקה עושה מצווה. זאת אומרת, גם אם בן אדם הניח את החנוכיה בחוץ וכולם ראו אותה 3 שעות, אבל הוא הדליק אותה למעלה מ-20 אמה, שלא שלטה בעינה, הוא הדליק אותה בתוך הבית, שום דבר לא יצא מזה. מה לא יצא מזה? מה, כולם רואים את הנס הגדול, כולם, השמו של הקדוש ברוך הוא מתפרסם. למה ההדלקה עושה מזה? אנחנו מברכים להדליק נר חנוכה. למה ההדלקה באמת עושה מצווה ולא ההנחה? הרי ההדלקה זה הכשר מצווה לכאורה להנחה, לפרסום. ועוד נשאל, הגמרא מתלבטת בשאלה, האם כבתה, חנוכיה, זקוק לה או לא זקוק לה? הגמרא מכריעה שכבתה אינו זקוק לה. זאת אומרת, אם החנוכיה כבתה, אז אני לא צריך לחזור ולהדליק אותה מחדש. אפשר להגיד שחכמים רצו לא רצו להטריח אותנו. שאם זה בחוץ והרוחות וזה, ייכנס, לא רצו להטריח. אבל מה קורה אם בן אדם, נגיד, כמו שמביא את זה הרן על הריף, פה בסוגיה שלנו, בתחילת סוגיית חנוכה, אם בן אדם יצא, נגיד נגע בחנוכיה שאותה הוא הדליק לפני בדיוק שנייה אחת, ותוך כדי הסידור, טק, של הפתילה זה קבע. אז עכשיו זה לא טרחה מיוחדת, אין איזו סיבה שבגללה החנוכיה קבתה. זה בגלל שהוא שיחק עם זה. אז למה שלא ידליק את זה מחדש? קבתה, אומר הרן, אין זקוק לה. כיוון שידליק, המצווה נעשתה במילואה ולא צריך להדליק. הוא לא ירברך ודאי, אבל גם לא צריך להדליק. למה? המצווה כבר התקיימה. איזה מצווה? הרי עכשיו זה בדיוק הזמן לקיים אותה. עכשיו שיתפרסם. ועוד נשאל, למה אם אנחנו אומרים אחרי הדלקת נרות, הנרות הללו קודש הם, אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד, למה הם קודש? הנרות הללו לכאורה הם מצווה, מצווה חשובה, מצווה גדולה, כמו מצווה ציצית, מדאורייתא, זה מצווה מדרבנן. אבל מה, אסור לי להשתמש בציצית? אסור לי ללבוש את הציצית? אסור לי ליהנות מהחוטים של הציצית? כל המצוות מותרות בהנאה, רק דבר היחיד שאסור בהנאה זה קדושה. דבר שהוא קדושה זה דבר ששם השם כתוב בו, יוד קי וו קי. כמו מזוזה או תפילין, או דבר שהוא קדושה, זה דבר שהוא הוקדש לבית המקדש. אבל הנרות הללו שאני מדליק אותם בבית שלי, איזה קדושה יש בהם? זה מצווה מדרבנן, אבל איזה קדושה יש כאן?
וכאן אני חושב שאנחנו יכולים גם להתחיל להבין מה קורה לנו באמת בחנוכה. מדוע כתוב בספרי הפנימיות שהאור הגנוז, אותו אור שהקדוש ברוך הוא גנז אותו לצדיקים ביום הראשון של הבריאה, מתגלה אלינו דרך הנרות של חנוכה בימים האלה של חנוכה. איפה זה נמצא אצלנו? כשבן אדם מדליק את הנר, זה לא רק שהוא עכשיו מזכיר את העובדה שהיוונים, שהחשמונאים ניצחו את היוונים. או מזכיר את העובדה שחזרה אי שם לכמה שנים המלכות לישראל. ומאז כבר מי יודע מה קרה. הוא גם לא מזכיר את הנס הגדול, את כוחו של הקדוש ברוך הוא העצום, שהפך את השמן שהספיק ליום אחד לשמונה ימים. כי הקדוש ברוך הוא עשה דברים הרבה יותר מדהימים מזה, הוא ברא את כל העולם, הוא ברא את השמן בכלל. אז זה שהשמן הספיק לשמונה ימים, זה לא כזה חידוש שבעבורו צריך לעשות עכשיו חג שמונה ימים ולהגיד הלל שלם. אנחנו מזכירים את העובדה שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכנו. יפת אלוהים ליפת. יפת קיבל את היופי שלו. אבל ישכון, הקדוש ברוך הוא שוכן באוהלי שם. הקדוש ברוך הוא נמצא בנו. הוא נמצא בנו הכוונה שהמעשים שלנו הם אינם מעשים בסדר גודל רגיל, אנושי, טבעי. כמו היופי של יפת. אלה הם מעשים שהם נושאים בתוכם את השכינה. זה בא לידי ביטוי מובהק בכך שהמעטים מול רבים ניצחו את היוונים לא בגלל שהם היו יותר מתוחכמים בלבד, או שהם היו יותר זריזים בלבד, אלא בגלל שהם היו עם סייעתא דשמיא, שהסייעתא דשמיא תרמה לתחכום ותרמה לזריזות, ותרמה לאומץ הלב, והקדוש ברוך הוא התגלה בתוך הלוחמים הגיבורים המכבים. פתאום גילינו שהקדוש ברוך הוא לא נמצא רק בשמיים, או בבית המקדש, שהקדוש ברוך הוא נמצא אצל הלוחמים בשדה הקרב. חידוש גדול בשבילנו, שאנחנו יכולים להילחם בשביל הקדוש ברוך הוא, ולא רק להילחם בשביל להציל את עצמנו, אלא להילחם כדי לשמור על הקדושה של המחנה שלנו. מלחמה רוחנית שהרוח מנצחת בה. עכשיו אנחנו יכולים להבין שברור שהשמן, שאותו אנחנו הדלקנו במנורה בבית המקדש, הוא ביטוי לכך שהשם שוכן בקרבנו. וזה חלק מהניצחון, זה אותו דבר עצמו. ואותו דבר עצמו שהכוח שלנו, כמו השמן, הוא לא כוח מוגבל, אלא הוא כוח של חוכמה, כוח פנימי, אינסופי, הכוח של הקדוש ברוך הוא ששוכן בתוכנו. אנחנו יכולים להבין שהתגלית הזו של החשמונאים שהייתה אז, היא הולכת איתנו בכל דור ודור, אפילו כשבשעת הסכנה מניחה על שולחנו ודיו, גם אז אנחנו יודעים שברגע שאדם מדליק את הנר חנוכה בתוך הבית שלו, אז הוא מביא את הקדושה אליו, כי הוא יכול להיות בית מקדש. כמו שאומר הרמב"ן, על בתחילת פרשת בעלותך, שהקדוש ברוך הוא מנחם את אהרון הכהן ואומר, נכון, הם התנדבו את קורבנות הנשיאים, אבל אתה מדליק ומיטיב את הנרות, והנחמה שבכך היא, שזה בטל, כשאחרי בית המקדש חרב, אבל המנורה לא בטלה, המנורה, עדותי לישראל, עדותי לכל העולם, שהשם שוכן בקרבנו, הנר המערבי, זה לא בטל לעולם. וזה מה שאנחנו מפרסמים. אנחנו לא מפרסמים את העובדה שהשמן דלק שמונה ימים, או שהקדוש ברוך הוא שחזרה מלכות לישראל. אנחנו מפרסמים, אז, אי שם, אנחנו מפרסמים את העובדה שיהודי יכול להדליק למטה מעשרה טפחים, וכשהוא מדליק, השם שוכן בתוכו. אם יהודי ידליק במקום אחר, והוא מניח את זה במקום אחר, זה לא שום דבר. כי החוכמה היא לא לפרסם את העובדה שיש נרות, אלא את העובדה שיהודי יכול להדליק נרות. שיהודי יכול למשוך על עצמו את הקדושה. לכן גם מקפידים חסידים ללכת לטבול במקווה לפני הדלקת נרות. כי אתה יכול בגוף שלך להמשיך קדושה, אתה צריך להיות בשביל זה ראוי לזה. שהגוף ימשיך את הקדושה, זה ממש מעין לעתיד לבוא, ולכן חנוכה הוא שמונה ימים. הוא לא רק הסדר הנכון של הטבע. הוא היכולת למשוך אל הטבע משהו שהוא מעליו. זה מה שקורה אצלנו בימים שהם בעצם ימים שהם, בהם אנחנו מותרים במלאכה, והם כאילו ימים של חול. אבל הדבר היחיד שמשתנה בימים האלה הוא האור. וזה סיבה טובה לומר עליו הלל שמונה ימים. חנוכה שמח.